נניח שאתם חוקרי סייבר ונניח שאתם מאוד מוטרדים מהמאגר הביומטרי. מה אתם אמורים לעשות? איך אתם יכולים לרתום את הידע והמחקר שלכם, שמנוסח במקרה הטוב באנגלית עם הרבה ז'רגון ובמקרה הפחות טוב כמשוואות עם יותר מדי נעלמים, איך אתם יכולים לרתום את המחקר הזה כדי לשכנע מישהו בוועדת הכנסת הרלוונטית? את השאלה הזו נפנה לדוקטור תהילה שוורץ אלטשולר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, אישה שמנגישה מדע ומחקר למקבלי החלטות 3 פעמים ביום, במסגרת תפקידה בתוכנית לדמוקרטיה בעידן המידע. שלום תהילה. שלום, שלום. איך אני מנגישה מדע ואיך אני גורמת לזה שישתמשו בו אחרי שהנגשתי אותו? דבר ראשון, אם אנחנו רוצים באמת לעבור מהעולם הזה של חוקרים, טהורים, שכל מה שאנחנו עושים הוא בעצם רק כתיבה אקדמית, אל השפעה, אנחנו צריכים לתפוס את עצמנו בדרך אחרת. אנחנו כבר לא רק חוקרים, אנחנו סוכני מחירות. אנחנו סוכני מחירות של הרעיונות שאותם אנחנו רוצים להעביר אל מקבלי ההחלטות. ואנחנו חייבים לזכור שלמקבלי ההחלטות יש היום 3 בעיות מאוד גדולות. הבעיה הראשונה היא חוסר זמן, הבעיה השנייה היא הצפה אדירה של מידע שנמצא סביבם, והדבר השלישי הוא חוסר אמון במומחיות, חוסר אמון ביכולות שלהם בעצם ללמוד מאיתנו משהו. יש כמובן גם כל מיני אינטרסנטים שמנסים ללבות את חוסר האמון הזה עוד ועוד. ולכן, כאשר אנחנו באים למקבל החלטות, מה שהוא זקוק לו כדי לקבל את ההחלטה, דבר ראשון זה אמון במי שמספר לו את הסיפור. הדבר השני זה מידע מהסוג שהוא יודע ומכיר, בעולם שהוא מסוגל להכיל אותו, לפענח אותו ולאבד אותו. הדבר השלישי שהוא צריך זה איזשהו קשר רגשי אל המידע. הוא צריך לנענע בראש ולהגיד, אני מכיר את זה. זאת בעיה שאני מבין אותה, שהתמודדתי איתה. כל הדבר הזה ביחד בעצם מוביל אותי להגיד כך. יש הבדל מאוד מאוד גדול בין עצם המוטיבציה לכתוב כתיבה אקדמית, שהיא כתיבה שבעצם מבוססת ברובה על מדוע, למה דברים קורים, איך אנחנו מסבירים אותם. הפער הזה בין המדוע לבין מה צריך לעשות, מתי צריך לעשות ומי צריך לעשות, הוא הפער שאנחנו צריכים לגשר עליו. זה יותר מזה. בכתיבה האקדמית התרגלנו שאנחנו כותבים בעצם לכל מאן דבעי, לכל מי שרוצה להקשיב לנו. זה יהיה על המדף הווירטואלי, כן? ומי שרוצה יבוא ויקח. עכשיו, כשאנחנו רוצים להשפיע, אנחנו חייבים ליצור את אותו קשר רגשי שדיברתי עליו קודם, ביני, כיוצרת הטקסט, כבעלת הרעיון, לבין מי שאני רוצה להשפיע עליו. איך עושים את הדבר הזה? זה בעצם אחד האתגרים הגדולים של כל מי שעוסק בעולם הזה של השפעה, או של תיווך אקדמיה וידע אקדמי למטרות השפעה. אז אני רוצה להתחיל דבר ראשון בדוגמה, דווקא לא מהעולם האקדמי, אבל תזרמי איתי. תדמייני שאין חלב בבית, ואת רוצה שיהיה חלב בבית. אז יש לך אפשרות אחת, לשים פתק על המקרר, ושיהיה כתוב בו, איפה אתה? עם 3 סימני קריאה. עכשיו, הפתק הזה מעורר resentfulness, הוא מעורר איזשהו סוג של כעס, אבל יותר מזה, הוא פתק נורא כללי. הוא לא הסביר מה הבעיה, הוא לא הסביר גם מה צריך לעשות. גם אי אפשר להבין מזה למי פונים, לחלב, לבעלי שלא קנה אותו. נכון. האפשרות השנייה שלך היא לשים פתק אחר על המקרר ולכתוב בו אין חלב עם 3 סימני קריאה. אז בעצם את קצת יותר מפרטת, את מסבירה מה הבעיה, את יוצרת פרשנות ביקורתית למציאות, אבל את לא יוצרת שום דבר שיגרום לשנות אותה. האפשרות השלישית, שתיקח לך קצת יותר דיו ותאלץ אותך לכתוב קצת יותר, אבל בעיניי בטוח תביא לתוצאה אחרת, היא לכתוב את הפתק הבא. אלן מותק, נגמר החלב, תוכל בערב לרדת למכולת ולהביא חלב? זה הדבר שבעצם אנחנו נדרשים כשאנחנו מדברים עם מקבלי ההחלטות. אנחנו צריכים לבוא לא עם הסבר מה הייתה המתודולוגיה שלפיה כתבנו את המאמר, אלא עם שורות תחתונות ובעיקר עם הרעיון שאנחנו רוצים שהם יישמו. בעיניי מאגר ביומטרי הוא רע כי א', ב' וג'. בעיניי מאגר ביומטרי הוא רע כי זאת פגיעה בפרטיות. בעיניי מאגר ביומטרי הוא רע כי הוא ידלוף. בעיניי מאגר ביומטרי הוא רע כי אני אומר לכם כמומחה שבעוד 5 שנים יהיו שימושים אחרים במידע ממה שאנחנו צופים היום.
אז זאת אפשרות, ולכן אני מציע לאבטח את המאגר, אבל אני מציע שמי שיאבטח את המאגר הוא מערך הסייבר. זאת אומרת, להיות מאוד מאוד ממוקדים בשאלה מי צריך לעשות ומה הוא צריך לעשות ובאיזה סדר זמנים הוא אמור לבצע את המשימה הזאת. מקבל החלטות, הייתי אומרת, המודוס אופרנדי שלו זה לשבת ולא לעשות כלום. בעצם אם זה מה שאת רוצה לגרום לו לעשות, זה בסדר. גם אז הייתי אומרת שהדרך הנכונה להשיג את זה היא לבוא ולספר סיפור. היא לא רק להגיד, המתודולוגיה שלי הייתה לעשות מחקר השוואתי על כך וכך וכך, ובחרתי את המדינות האלה כי כך וכך, איבדת כבר את הקשב שלו. מה שהייתי עושה במקרה כזה הוא יותר אולי לספר סיפור. לבוא למשל ולומר, אני תהילה, פעם הייתי מסכימה לתנאי השימוש, הייתי מסכימה לדרישות הפרטיות, ואמרתי לעצמי, אין לי מה להסתיר. הלוא אני לא עברתי הפלה בגיל 16 ואני גם לא מעשנת וויד. עד שיום אחד הבנתי שאני מפקירה את האוטונומיה שלי כי ווייז מחליטה בשבילי ופייסבוק מחליטה בשבילי וגוגל מחליטה בשבילי ונטפליקס מחליטה בשבילי. בעצם את כל הסיפור הזה סיפרתי רק בשביל להגיד שככה את תופסת את הקשב. ככה את בעצם אומרת למקבלי ההחלטות, תשמעו, אנחנו לא מדברים פה על משהו תיאורטי, אנחנו מדברים על דבר שיהיה נוגע גם לחיים שלכם, של הילדים שלכם, של האנשים הקרובים אליכם. זה החיבור הרגשי שדיברת עליו קודם? לגמרי. החיבור הרגשי הוא בעצם הסטורי טלינג, היכולת הזאת לספר סיפור ולקשור את מי שמקשיב לך, את מי שנמצא בצד השני אלייך. מה שעוד הייתי אומרת הוא שמי מאיתנו שמבקש להישאר בתוך מגדל השן של האקדמיה זה בסדר גמור. אבל מי שמבין הרבה פעמים שסופות משתוללות מחוץ למגדל הזה, ושאם אנשי האקדמיה לא יקומו ויתחילו לפעול, מי שמבין את הדבר הזה גם מבין שזה לא יכול להיות אירוע ספורדי, וזה לא יכול להיות דבר שיבוא בלי השקעה. וכשאני מדברת על השקעה, מבחינתי, הכוונה היא בעצם, צרו לעצמכם פרסונה ציבורית. פרסונה ציבורית זה אומר מדי פעם לכתוב באיזושהי רשת חברתית. פרסונה ציבורית זה כשמבקשים מכם לעלות לרדיו או לטלוויזיה, להסכים למרות שזה הרבה בזבוז זמן. תדמיינו מדי פעם שאתם עומדים בבנייני האומה בירושלים או בהיכל התרבות בתל אביב, והאולם מלא מפה לפה, לא כמו בסמינרים מחלקתיים באוניברסיטאות. האולם מלא מפה לפה, עכשיו תדמיינו פי 100, פי 1,000, פי 10,000, אלה האנשים שרואים אתכם בשעות בלי הרייטינג בטלוויזיה. ולכן ההופעה שלכם היא כל כך משמעותית שם. תכתבו מדי פעם טור דעה לעיתון. זאת גם כן מיומנות שרוכשים אותה, איך להכניס את הרעיונות שלנו ל-500 מילים. אבל כל הדבר הזה ביחד אין לו ערך בפני עצמו. הערך שלו הוא שכאשר תגיעו אל מקבל ההחלטות הוא יגיד, אני מכיר אותו, ראיתי אותו, שמעתי אותה, ולכן אני רוצה להקשיב לה עכשיו. והדבר הזה הופך להיות באמת מאוד מאוד משמעותי. אוקיי, שכנעת אותי, אני הולכת לכתוב נייר עמדה או סקירה. מה המאפיינים של נייר עמדה שבאמת ישתמשו בו ויקראו אותו ולא יהפוך למעצור לדלת? אז אני אשתמש בביטוי באנגלית, אני אתחיל, קוראים לזה brutal compression. את יודעת, אומרים שתמונה אחת שווה 1,000 מילים, אבל אני הרבה פעמים שואלת את עצמי כמה שוות אותן 1,000 מילים. וה1,000 מילים האלה שוות בערך 3, 4, 5 שניות, שבהן מקבל ההחלטות יקרא את 300 מילים הראשונות שלך. ואז תהיה לו נקודת החלטה. הוא יחליט האם הוא מוחק את המייל או זורק את הנייר לסל. הוא יחליט האם הוא משאיר אותו על המדף שלו או הופך אותו להיות מעצור לדלת. או שהוא יחליט שהוא ממשיך לקרוא אותו. אולי לפעמים הוא יחליט שהוא מעביר אותו למישהו תחתיו כדי שיסתכל עליו. אבל מבחינתך, הדבר הכי משמעותי הוא אותן 300 מילים ראשונות. ולכן ב300 המילים הראשונות צריך להיות רעיון. וברעיון הזה הוא יכול להיות בצורת סיפור, הוא יכול להיות בצורת נקודות, הוא לא המתודולוגיה, והוא לא מציג את עצמך כחוקרת. הרעיון אומר את הדבר הבא, בעיניי יש בעיה קשה עם המאגר הביומטרי, להלן אני אציע א', ב' וג'. זאת אומרת בצורה הכי קצרה. כשכותבים למקבלי החלטות, כמו שאמרתי קודם, אי אפשר לקחת את המחקר האקדמי שלנו ופשוט לעשות לו גזור והדבק. צריך באיזשהו אופן לשכתב אותו. למה אני מתכוונת? דבר ראשון, תסלקו ז'רגון.
כי לא כל אחד מבין את הז'רגון האקדמי. הז'רגון האקדמי יכול להיות מונחים מעולם המדע שמקבל החלטות סביר לא כל כך מבין, והוא יכול להיות גם את ההתנשאות הקטנה הזאת, בעיקר במדעי החברה, לטעמי, או כל מיני מילים דעקה, או כל מיני מילים כאלה, שמקבל החלטות מסתכל ולא כל כך אוהב לראות בטקסט שלו. כדאי מאוד לחלק לבולטים. כדאי מאוד להוסיף סיידברים, כדאי מאוד להשתמש בגרף או שניים. אם אנחנו מדמיינים את עצמנו, או אנחנו מדמיינים את מקבל ההחלטות, מאוורר איזשהו נייר ששלחנו לו. אתם יודעים איך זה דררר כזה עובר עליו עם הדפים. אז אם יש איזשהו איור צבעוני באמצע הספר, הוא יתעכב עליו. למה אני אומרת את זה? כי לנו הרבה פעמים יש תחושה שמי שקורא את הניירות שלנו, קורא אותם בדרך שאנחנו כותבים אותם. כלומר, קריאה סודרת, הוא קורא קודם את חלק א', ואז את חלק ב', ואז את חלק ג', ואז את הסיכום. בפועל זה לא ככה. בפועל הקריאה נעשית בשכבות. מאווררים ומסתכלים על הגרף. פותחים מאחורה ומסתכלים על הסיכום, אחר כך בודקים את הראשי פרקים, ואז מחפשים מה שיכול לעניין אותנו בתוך הטקסט. לכן שימו לב לדבר הזה. תהיו מעניינים בהתחלה, תכתבו דברים בהירים בסוף, תוסיפו סיידברים וגרפיקה טובה או אינפוגרפיקה טובה באמצע, אלה דברים שמאוד עוזרים. עכשיו, מה שעוד אולי כדאי לומר הוא שלפעמים אנחנו עושים עבודה ענקית. אחת העבודות הגדולות שעשיתי בשנים האחרונות הייתה שעמדתי בראש צוות מומחים שהציע הצעת חוק הגנת פרטיות חדשה למדינת ישראל. עכשיו, עשינו עבודה באמת מטורפת, 500 עמודי back-end עם הסברים ומחקר השוואתי והמון דברים. עכשיו, כשאני נותנת דבר כזה למקבל החלטות, הרבה פעמים אני מרגישה שהוא רוצה את המסמך הגדול. הוא רוצה לשים אותו על הקיר מאחוריו או על המדף, ואז כשנכנס מישהו, הוא יוכל להראות לו ויגיד לו, אתה יודע, יש פה עבודה ענקית. אבל תכלס, בשביל לממש את מה שאני רוצה שם, אני צריכה חוברת דקיקה עם הסעיפים הרלוונטיים, שאותם הוא יכול לקחת ולהגיש כהצעת חוק. הוא לא צריך את ה-back-end שלי. הוא צריך לדעת שה-back-end הזה קיים. אבל הוא לא צריך להשתמש בו. ולכן אני חושבת שהיכולת הזאת לייצר סדרה של מוצרים סביב רעיון. המחקר האקדמי שלכם, אולי אפילו מחקר מדיניות עם המחקר ההשוואתי והרעיונות והגרפים והחישובים. אחר כך משהו יותר קצר, תקציר זה יכול להיות משהו אפילו ברמה שנראה קצת כמו ברושור, one pager, white paper. יש הרבה מאוד סוגים של תוצרים שיכולים לעזור בהקשר הזה. מיני סייט, הרבה פעמים יכול מאוד לעזור. מצגת פשוט, לשלוח כמה שקפים. האפשרויות הטכנולוגיות במובן הזה הן מאוד מאוד עשירות היום. אבל בעיקר מה שאני חושבת שצריך לשים אליו לב, זה שמי שמקבל את המידע לא קורא אותו, לא צורך אותו בדרך שבה אתם כתבתם אותו. דיברת על החשיבות של שורות תחתונות, אבל מה קורה כשיש אי-ודאות ומורכבות? איך אני מנגישה אותן? אנחנו חיים בעולם שבו התיווך התקשורתי, וסליחה שאני הולכת לשם, הפך את עצם היכולת להנגיש מסר מורכב לדבר כמעט בלתי קיים. אני כופרת אבל בפרקטיקה הזאת. אנשים מבינים, מקבלי החלטות מבינים וגם הציבור מבין. צריך להסביר דברים מסובכים בשפה נהירה, בנקודות אחת אחרי השנייה. לא צריך תמיד שהשורה התחתונה תהיה חותכת. היא צריכה פשוט לשקף את מה שאתם חושבים באופן שמי שצורך את השורה התחתונה הזאת יבין אותה. זה בעצם ליבת המומחיות שצריכה להיות בתיווך הזה. אפשר לומר מצד אחד או מצד שני, אבל פה למשל, הנה עצה קטנה. לא הייתי אומרת מצד אחד, מצד שני, ואז שוב מצד אחד, מצד שני. יש לכם רשימה של טיעונים שתומכים בהצעה א', ורשימה של טיעונים שתומכים או שמפריחים את הצעה א', שימו אותם בנפרד, יוכלו להסתכל על זה יותר טוב. היכולת הזאת להנגיש מסר מסובך היא אומנות, אבל היא אפשרית.
ומה שצריך לעשות הוא באמת לנקות ממנה את הז'רגון מצד אחד, ומצד שני לנסות להסביר אותה בצורה הכי טובה שאפשר. מקבלי ההחלטות נמצאים בעולם של אי-ודאות, הם יודעים לנהל מערכות מורכבות, לפחות בעולם אידיאלי, גם כשמדובר למשל במגפה שבה אלמנט האי-ודאות הוא מאוד חזק, מה שהם מחפשים זה נתונים מהימנים ונתונים שעושים להם סדר. אז תשתדלו מאוד שהתובנות שלכם לא יוסיפו על הבלבול, אלא יבהירו, וגם שהם באמת יהיו מאוד מאוד אמינות, כי זאת אולי הייתה אחת הבעיות שראינו בזמן הקורונה. כולם רצו דאטה, לא לכולם היה דאטה, ולא תמיד למי שהיה דאטה היה גם האינטרס להנגיש אותו באופן שמקבלי ההחלטות יוכלו להפיק ממנו פשר. נניח שהזמינו אותי לדבר באחת מוועדות הכנסת. אני מאוד מתלבטת אם ללכת. קודם כל, זה לוקח הרבה זמן. שנית, אולי לא יקשיבו לי בכלל. ודבר שלישי, אני לא רוצה לגלות שאני בעצם שירתתי בתור איזה אידיוט שימושי של מישהו במשחק שאני לא מבינה. מה את חושבת? דבר ראשון, אני מאוד מזדהה עם כל החששות שלך. בתור מי שיש לה פזם לא מבוטל של ישיבה בוועדות הכנסת, זאת לא תמיד חוויה נעימה. בראש ובראשונה זה ביטול זמן אדיר. לפעמים את יושבת שעתיים ואת מחכה ומחכה עד שיתנו לך בכלל לדבר, ואז את רואה שהקשב הוא מאוד מאוד דל, ואז את רואה שעוצרים אותך באמצע. אז באופן כללי אני חושבת ללכת לוועדות של הכנסת צריך באמת הרבה יותר כוח סיבולת או כוח סבל. מה שהייתי מציעה לעשות במקום הוא לנסות לייצר תהליכי קבלת החלטות מול דרג מקצועי. יש משרדי ממשלה, יש אנשים בתוך משרדי הממשלה, יש מחלקות מחקר ואסטרטגיה בתוך משרדי הממשלה והסוכנויות הרבות של ממשלת ישראל. יש סמנכ"לים של מחקר, תנסו להגיע אליהם. תנסו להגיע אל מנכ"לים של משרדים. הרבה פעמים שם הקשב כלפיכם הוא הרבה יותר רחב והוא הרבה יותר מקצועי. אם מגיעים לדיון בכנסת, ואגב לפעמים אפשר עכשיו לעשות בזום, לא הכל חייב להיות פנים אל פנים, הייתי מכינה באמת מה שנקרא elevator pitch, כן? לעשות משהו הרבה יותר קצר, ממוקד, עם איזשהו מסר מאוד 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 בסיסי שהייתם רוצים להביא איתכם. ואז להגיד שם, אני חושב שאי אפשר להתייחס אל חולים או מי שחשודים במחלה כאל עבריינים פוטנציאליים. בסדר? אמרתם משפט. אני ככלכלן התנהגותי, כחוקר באפידמיולוגי, כמשפטן של זכויות אדם, אני אשמח מאוד להרחיב בהמשך. ואז אם יש מישהו שבעצם הצלחתם לתפוס את הקשב שלו או את תשומת הלב שלו, תוכלו אחר כך באמת לפנות אליו או לשלוח אליו את המסמך המלא ולהגיע בעצם למצב שתהיו שוב בעצם סוכני המחירות האלה של הרעיון. תודה רבה, דוקטור תהילה שוורץ אלטשולר, על שיחה מרתקת.